הרי את שומעת אותי מדבר, לא אחת יש לי ביקורות לא קטנה על ראש הממשלה בחצי שנה האחרונה, אבל אני חייב להגיד לך שאני מאוד מתרשם מההתנהלות שלו ב-36 שעות האחרונות. בעיקר אני מתרשם מהאיפוק והממלכתיות והסום שכל שבו הוא מתנהג ביממה האחרונה. שימו לב, הוא לא יצא לתקשורת. היית מצפה שילך התקשורת, תגזור קופון, יאמר, עשינו, בנינו, אני שותף, אני אחראי, אני... לא, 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 לא. צייץ את הציוץ אתמול לשלוש מילים, עירתנו, בלמנו, הגענו, מה שזה היה שם, שלוש מילים האלה. הוא לא כתב שנתקוף, אגב, כבר אתמול היה רמז. ולא אמר מילה, לא צייץ מילה, וכולם חיכו למוצא פיו, לא רק בישראל, גם בעולם, בטח באיראן, לא צייץ מילה, הוא משחק איתם את השחמט עכשיו, מה שנקרא עכשיו, שהם יחכו. שהם ישבו שם בטהרן ויחשבו, מה חושבים ומתכננים לנו היהודים? שהם ילחצו קצת שם באיראן. ועוד דבר, אני אומר... לא, אתה יודע, גם אולי אפקט הזמן זה גם חתיכת העניין. אומנם כל הפרשנים הביטחוניים שישבו כאן באולפן, שנינו ישבנו כאן, אמרו שצריך לתקוף כמה שיותר מהר ולהגיב ולא להבליג. מצד שני, גם האיראנים, לקח להם זמן להגיב אלינו. נכון. וגם אנחנו, אתה יודע, במשך שבועיים ככה אמרנו, מה יהיה, מה יהיה, ואתה עושה, עשו כאן בילדאפ רציני. אז יכול להיות ש... בין אם אולי יש יתרון או לא. או לא מתכננים יודעת. מתקפת תגובה, ואני מאמין שבסופו של דבר נפעל, נכון יהיה לתכנן אותה באופן באמת מדויק ופרטני, ובהחלט נתת לאיראנים להתייבש. לפני השקף של פיקוד העורף, אני רוצה להגיד עוד מילה. כל מי שאומר שנתניהו אחראי לשבעה באוקטובר, הם צודקים. אבל אל תגידו שמה שקרה אתמול הוא לא אחראי. צריכים להיות טיפה ישרים. להיות ישרים 60 שניות. אם אתם יודעים לבקר אותו ולהגיד, הוא אחראי, כי יש לו אחריות גם שילוחית, מה שנקרא, וגם אחריות לאומית על כך שהוא ראש ממשלה ודבר, זה קרה המשמרת שלו, אני חותם איתכם. אבל אל תגידו, אתמול זה לא הוא. אתמול זה סוללת החץ, אתמול זה צהל. לא, ראית את אהוד ברק שאמר, הוא נתן קומפלימנטים פה ועד לא יודעת מה, אבל שכח אדם אחד שקצת קשור לאירוע. תהיו ישרים. כמו שידעתם לומר, כל דבר שקרה פה בשעה 7 באוקטובר לאחריותו, ואני איתכם, מסכים, הוא ראש הממשלה, הכל באחריותו. אז גם ההישגים באחריותו. גם המבצע המדהים אתמול של ההגנה, גם התיאום מאחורי הקלעים של כל שיתוף הפעולה של המדינות, גם יצירת בכלל התנאים שאפשרו לכל המדינות האלה לשתף פעולה. ראיתי אתמול באחד האולפנים, אז מישהו אומר, התיאום היה בין הגנרלים של כל הצבאות. באמת? מי לדעתכם ניהל את הסיטואציה המדינית, הדיפלומטית, שאפשרה בכלל לגנרל אמריקאי, ישראלי, צרפתי, בריטי וירדני, לשבת אתמול ולתאם ביניהם מי לוקח מה, מי עושה מה? מי לדעתכם אפשר את זה? הרצי הלוי? בואו תהיו לעשר שניות הוגנים. וישרים. 10 שניות, לא יותר, בסדר? אז תנו לדעת קרדיט לראש הממשלה, גם כאשר אנחנו מצליחים, וגם כאשר יש לנו הישגים, וגם כאשר אתמול היה אחד המבצעי ההגנה המוצלחים בתולדות צבא ההגנה לישראל. כמו שאתם יודעים, על כל דבר, על כל כוס שנשברת פה במשיבת ממשלה, מיד נתניהו השם, אז תדעו גם לומר לראש הממשלה, האמת, עכשיו, שפו, כל הכבוד, והנה, אמרתם, נתניהו רוצה לעשות הון פוליטי מכל דבר, הנה, לא הלך לתקשורת, לא טפח לעצמו לשכם, לא גזר קופון, שכר את פיו ונהג בשכל ונוהג עדיין בשכל בכך שהוא יושב ונותן לכולנו, כולל במיוחד לאיראנים, לשבת ולחכות שיתבשלו. אז 24 שעות בעיניי מצוינות, ציון מצוין לראש הממשלה אני נותן. תהיו ישרים, תהיו ישרים. כי ברגע שאתם אומרים נתניהו אחראי רק לרע, אז הטענה שלכם לא רצינית. ואין לכם לוגיקה, ואין לכם מוסר, ואין לכם גם טיעון שמאחוריו יש אמת ויש רגליים ויש צורך להתייחס אליו. תדעו לבקר כשצריך, אבל תדעו גם להגיד, הנה, הפעם הצליח. כן, אז שפו לראש הממשלה, כל הכבוד מפה. אבל צריך להגיד שהשפו הוא לא רק לראש הממשלה. בהחלט. יש כאן עוד רשימה ארוכה של אנשים שתמרנו ופגרו. כמו שגם האחריות היא לא רק על ראש הממשלה בשבעה באוקטובר. אמת, נכון, אין ספק.